איתנו עכשיו כאן בעמדת ערוץ 7 בכנסת, דוד אלחייני, ראש מועצת יש"ע וראש המועצה האזורית בקעת הירדן, שלום. ערב טוב. אז ראש הממשלה נתניהו אומר, איך נגן על ההתיישבות כשרוב חברי הממשלה המיועדת בעד עקירת יישובים? איך אתה עונה לו? אני עונה לראש הממשלה, קודם כל, אנחנו לא שוכחים, אני בכל אופן לא שוכח, שרק כמעט לפני שנה, קצת יותר משנה וחודשיים, הוא זה שחתם על מתווה טראמפ, הוא זה שהתווה, סרטט את גבולות מדינת הטרור הפלסטינית על 70% משטחי יהודה ושומרון. שמעתי אותו היום, כמעט וגיחכתי, לבוא ולהגיד מי ימנע את הקמת המדינה הפלסטינית. אדוני ראש הממשלה, זה אתה שסרטט את גבולות המדינה הפלסטינית. זה אתה שאמרת שתי מדינות לשני עמים. זה אתה שהקפאת את הבנייה ביהודה ושומרון למשך 10 חודשים. זה אתה שלא קיבלת את דוח אדמונד לוי. לפחות לממשלה הזאת עדיין אי אפשר לבקר אותה, אבל אפשר לשפוט אותה לפי המעשים. ואיך שאני יכול, אני יכול רק להניח, אני יכול לצפות ממה שאני מבין, אני לא חושב שאנחנו נראה פגיעה בהתיישבות. אתה חושב שנראה, לא יודע מה, התיישבויות חדשות ופריחה של התיישבות או הקפאת מצב? הקפאה זו מילה כמובן רגישה. ברור, אז אני לא הייתי אומר שהקפאת מצב, לא הייתי מסתכל שמוסלם להקפאה, אבל בהחלט הייתי אומר שמה שהיה הוא שיהיה, אנחנו נמשיך לגדול בהתיישבות, אבל אם מישהו מצפה שתהיה פה ריבונות, אז כנראה שלא תהיה בריבונות, ממילא היא נמכרה להסכמי אברהם. שר הביטחון שהיה ושר הביטחון שיהיה הוא גנץ, אנחנו יודעים שהוא אפילו מתגאה בזה שהוא ביטל את הסיפוח, אז אנחנו לא נראה ממשלה יותר טובה להתיישבות. אנחנו גם לא נראה ממשלה יותר גרועה להתיישבות, אבל אנחנו בהחלט נראה ממשלה שתומכת בהתיישבות, שומרת על האינטרסים של ההתיישבות, ואפילו, אתה יודע מה? בנימה, אני הייתי אומר, אופטימית, זהירה, אפילו מקדמת את ההתיישבות יותר ממה שהייתה. איך אתה רואה את זה? כלומר, איך אתה רואה שדווקא בגלל שכל הגורמים נמצאים בממשלה, אפשר לנצל את המצב בשביל באמת למנף אלמנטים מסוימים בהתיישבות? אם היית שמעת את נפתלי היום, שאמר לחרדים, חבר'ה, גם אם אתם לא בוחרים בי, גם אם אתם לא רוצים להצטרף, אני אהיה ראש ממשלה גם שלכם. אני חושב אותו קו שהוא הוביל, הוא גם יוביל כראש ממשלה כלפי ההתיישבות. גם עם כל ההתיישבות, עם הכעס עליו, הוא יבוא ויגיד, אני נשארתי נאמן להתיישבות ואני אקדם אותה. וכך גם יהיה, זאת הערכה שלי, אני מעריך שהוא יעשה את זה. גם מתוך רצון לרצות את הבי שלו, שבעצם זה עצם הקיום של המפלגה שלו, ואין לי ספק שהוא יעשה את זה. מה שאנחנו כן נראה זה מצד גם הליכוד, ובטוח שמצד הציונות הדתית, הרבה הצעות חוק יותר לימין כדי לאתגר ולהראות את הממשלה הזאת כמה היא מאתגרת, בוא נגיד ככה. אתה יודע מה? זה טוב. הליכוד והימין פתאום ייזכר שהם אנשי ימין. עד עכשיו הם שכחו. איפה הם היו 12 שנה? 12 שנה עם הנשיא שהגדיר אותו כנשיא הטוב ביותר למדינת ישראל, טראמפ, לא הצלחנו להביא את הריבונות. לא הצלחנו לקדם את ההתיישבות. בל נשכח, 4 שנים האחרונות של אובמה לעומת 4 שנים האחרונות של טראמפ, בממשל טראמפ, בממשל אובמה נבנו, היו התחלות בנייה ב-35% יותר מאשר בממשל טראמפ. זה נטוי הזוי לגמרי. לכאורה, הידיד הכי טוב למדינת ישראל, לא ניצלנו את זה, ויכלנו לקדם את ההתיישבות. לא קיבלו את דוח אדמונד לוי שיכול לשנות את כל פני ההתיישבות. אז לבוא ולהגיד, כאילו אנחנו מגינים של ההתיישבות, חבר'ה, לא ממש. דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע וראש המועצה האזורית בקעת הירדן, תודה רבה. תודה גם לכם.